איזה כיף לחזור, הווינרים, חזרנו בענק ובגדול לעונה גדולה, מרגשת, ארוכה, עם כל הטיפים, כל הדעות, כל מה שצריך לדעת לקראת המחזורים, גם בכדורגל הישראלי, גם בעולם. כל מקום אפשרי עם הצוות, צוות המומחים, שלעיתים גם התגלו כמפשלים לא קטנים. תחילה, שי אפיים גבוהים, שלום לך. שלום, לקחתי את עצמי לידיים, וכמו שפתחתי בעונה שעברה, לבוא ולהאמין בנו. אז הנה אחד שבאמת צריך לקחת עצמו לידיים, ירון נוי. שלום. איך עברה עליך הפגרה. נחמד מאוד, ראיתי קצת טניס, היה כמה משחקים זכירים. ראיתי מונדיאל נשים, נהניתי מאוד. אה, הנה, באתי בכוחות מחודשים להפיל את המלחשים. טוב, אז <laughs> נאמר שלמרות שירון לא הצליח לנחש טור אחד אה, בעונה שעברה, יש לו את הניסיון האחרון, העונה הזו. אבל חלק מהמאזינים שלנו ומהצופים אהבו את הטיפים הקטנים שלך, אז אנחנו... יש לך חסד קטן. תראה, השאלה שוב, האם אתה ניגש לווינר בדיבור של אני הולך לעקוץ את הווינר, לשים סכום נכבד על משחק אחד עם יחס זכייה לא גבוה, או שאתה משתעשע בזה. אני מסתכל על הווינר יותר בקטע של השתעשעות, זאת אומרת לקחת 20 שקל לנסות להפוך אותם ל-200 שקל. לקחת 30 שקל, לשים 10 שקלים על 1, <שקל> 10, <שקל> 10 שקלים על X ו-10 שקלים על 2. ואז אם יצא תיקו פי 3, אתה יוצא איבן. תבין אותי. אז אנחנו ברשותכם נתחיל במסע שלנו, הרבה זמן לא היינו, גם לא שמענו דברי חוכמה ופנינה, ויש הרבה מה לדבר. אז אנחנו מתחילים עם ליגת העל שחוזרת, אנחנו גם נדבר כמובן עם כל הטיפים עוד מעט על המשחקים מהמחזור הראשון בליגה. אבל קצת מחשבות על ההופעה של הקבוצות, איך שאתה ראית את תחילת העונה של מכבי חיפה, של מכבי תל אביב, שיהיה פועל כמובן, נגיע עוד מעט. תראה, אין ספק שמכבי חיפה... עם דגו, עושים עבודה טובה, מגיעים לגמר גביע הטוטו, כבר שלב אחד בידיים, אלוף האלופים, ככה שמכבי חיפה מכינה את המיטה כמו שצריך לקראת ההמשך. תראה, יש שתי דרכים להסתכל על מכבי חיפה. הדרך הראשונה היא סחטיין על מסי דגו. שיחק, בוא נגיד, שם הרבה על הכף במשחק נגד שהם קימא טאפו, שהיה אחת אחת הדקה, השריף טירול ויצא מזה. הדרך השנייה להסתכל על זה, למכבי חיפה יש חמישה, שישה, שבעה שחקנים בהרכב שיותר טובים מליגת העל ויותר טובים גם מהיריבות האירופאיות שלהם עד עכשיו. זאת אומרת, הוא גם היה צריך לא לקלקל תראה, הוא איבד כוח אש. אנחנו חש. עוד מעט נדבר בהרחבה על מכבי חיפה, אבל, אבל אם אתה אה, אה, נוגע ממש ב, ב, בתחילת העונה, לא רק במכבי חיפה, עוד כמה מילים אולי על הקבוצות כמו באר שבע או ביתר ירושלים. ביתר... אין לו פרק בהרחבה על מכבי חיפה. ביתר ירושלים, אך... נכון לעכשיו, כל עוד ירדן שואה מסוכסך איתם בענייני כספים אנחנו עם ביתר ירושלים. איך הוא מסוכסך, ראשלים... הוא כבר חתן. סגרו את העניין שם? כן, סגרו. אני לא מעודכן. לא, אתה ראית טניס, אז בסדר. ראיתי מודיעין נשים. שוב, נשאר בבית"ר ירושלים, נזכיר כמובן, למרות שהיה שם משא מתן, שהוא דרך אגב לגיטימי, צריך לומר. כן, מגיע לו גם. אבל חבל שזה נפלט לתקשורת. זה לא עושה טוב למועדון, זה לא עושה טוב לאוהדים, זה לא עושה טוב למכירת מנויים. אבל לפעמים הדברים האלה דווקא שקורים בתקשורת מפעילים לחץ גם על המועדון וגם על השחקן, והנה עובדה זה נפסל. נפטע... ביתר ירושלים אני אהיה מופתע אם היא לא תעשה פלייאוף עליון. הפועל ירושלים יהיה לה קשה מאוד לשמור על המקום שהיא הייתה שנה שעברה. אני לא רואה את הפועל ירושלים עושה לא ארבע ולא חמש, אני אשמח, אבל אני לא רואה את זה, לקחו לה את גיא בדש ולקחו לה עוד כמה שחקנים. הפועל באר שבע במש אני כן חושב שיוני סטויאנוב הולך לתת עונה פצצה, אבל שאר המערכים של הקבוצה לא טובים, לה, הם לא מצליחים לשים גול ממשחק חי. ומכבי תל אביב, אתה יודע, בתור מועדון, הם אחד המועדונים שאני פחות אוהב, אני לא צריך לספר לך, אבל אני ממש אוהב את המאמן שלהם, אני אוהב את הדיבור שלו, ואני חושב שהוא אחלה גבר בארץ. אז מייד אנחנו נגיע לקין, אני רוצה לשמוע אותך עוד לפני שאנחנו נעבור באמת למכבי חיפה. קצת על הפועל תל אביב בעידן החדש, מה שאתה ראית, ראינו כמובן משחק <תרשמו> הייתי לפחות שלושה משחקים וראיתי תנחומה. את הפועל תל אביב עם הבעלים החדש אה, לא ראיתי משהו חדש מעונה שעברה ראיתי יכולת, אה, אני אגיד לך אנמית משהו ש, שכל הקהל בעצם דיבר על זה באיצטדיון שהם יוצאים ולא ראו כלום זה משהו מוזר מה שקורה שם אני לא שומע את הבעלים, המאמן לפי דעתי לא לוחץ להביא רכש איזה, איזה כוכב. משלים ממה שיש לו. הפועל תל אביב דועכת, אבל בליגה שלנו, שהיא בינונית מאוד, חוץ מהשלושת הקבוצות הגדולות, אז היא יכולה להתברג עוד לפה ושם. מזכיר, זה רק כמובן גביע הטוטו, וקרו הרבה מאוד פעמים שקבוצות נראו רע מאוד בגביע הטוטו, התניעו ככה בצורה מאוד מקרטעת, אבל במהלך העונה נראה את הפועל תל אביב ששם בעצם היה מפתיעה. מה שראינו, והתמקדתי על זה, מכבי חיפה עשתה את העבודה למופת, אחד על אחד. אז הנה, בדיוק מכבי חיפה. אני אגיד משהו, מילה על הפועל ומילה על מכבי. מכבי תל אביב תלויה מאוד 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 ביונתן כהן, והפועל תל אביב תלויה מאוד מאוד אלטמן. אם אלטמן בעונה שהם הפסידו בגמר גביע, אז יש להם ממה לעבוד. ואם לא, וואלכ, אשר יגור בא מקומות 9-12 ביום טוב. שיהיה מכבי חיפה, תפגוש את יאנג uh, בויז. Uh, קודם כל, uh, לא, לא זכינו כאן, בפודקאסט של הווינרים, לשמוע התייחסות שלך, אולי דיברנו ממש בסוף העונה על uh, המינוי המסתמן אולי של uh, uh, דגו, אבל uh, הרבה מאוד פרשנים, גם כאן, אפשר להגיד, אולי אכלו את הכובע. ב... בקטילה הראשונית והצלחה. על מה הקטילה? על מה... שאולי הוא לא מספיק בשל, כן. לאמן את מכבי חיפה. ומה והנה... בתוכנית פה, ואני מקווה להוציא את זה. מה אמרתי על הדבר הזה? אמרתי דבר אחד. שאם הוא לא יפריע... יפה, אתה גדול שמולי. הכינורות, הוא ינגן. תראה, <שמע> <גרע, גרע>. יש <שמע> לו התוכנית. קבוצה גדולה, יותר טובה מעונה שעברה עם אצילי. יש פה חיזוקים ו... ו, ו יותר קבוצ... טובה מעונה שעברה, למרות קבוצה, שהוא הבאת... הקבוצה היא, מפתח... היא תדרוס את הליגה, היא תדרוס. מה שהכוונה שלי הייתה בפעם שעברה, בשידור שעבר, כשדיברתי על דגו, אמרתי, דגו יש לו קבוצה גדולה, הוא צריך לתת להם לרקוד על הבמה ורק לנגן להם, לתת להם רק מצב רוח. והוא עושה את זה בצורה באמת יפייפייה, הוא עושה את זה. הוא הולך בשקט, בלי לדבר. הקבוצה מתפקדת, הקבוצה דורסת, אנחנו רואים בכל דבר. אלוף האלופים, גביע הטוטו, אם מגיע. היא העונה, תעשה כמעט את כל ההישגים שאפשר. אתה היית שותף, רון, לתחושות שמכבי חיפה נכלשה מאוד מבחינת סגל השחקנים, עמדת השוער, אני... הרבה מאוד ביקורות. אתה מתפלץ פה לדלת פתוחה, תן לי לומר לך. שמעתי תמר ניצן. בעולם הקפיטליסטי שבו אנחנו מתקיימים, בן אדם נמדד בכמה כסף הוא מרוויח. זאת אומרת, אם המאמן הוא מרוויח כמו השלושה, ארבעה, חמישה שחקנים שמרוויחים הרבה באותה קבוצה, אז הכבוד או הרספקט או האטיטיוד שייתנו לו יהיה יותר גבוה מאשר אם הוא בשליש האחרון של המרוויחים, בחדר הלבשה. מצד שני, למכבי חיפה יש הרבה שחקנים טובים. דיה סבא, הוא לא סתם נתן מספרים בטורקיה, אתה מבין? אז אם הוא בא לכאן, יש לו הרבה מה לתת. המחסור של אבו פאני מורגש, חסר להם. שמע, יש להם רק את עלי מוחמד. שנה שעברה היה להם גם לתל אבי, גם אבו פאני, גם עלי מוחמד. עכשיו יש להם רק את עלי מוחמד. הם חייבים להביא מישהו לתפקיד הזה יותר דחוף לדעתי מבלם. בואו נראה איך הם יסגרו את זה, ואם יהיה מצב על יאנג uh, בויז. מכבי חיפה, אין לה יריבה. לא נכון. לא. אין לה יריבה. לא, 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 לא. שנייה, שנייה. אם ערן זהבי חלוד, חלוד, כמו שהוא עד עכשיו, אני לא רואה את מכבי רציתי לי להסביר. אני לא רץ בגלל שמכבי חיפה היום מצליחה, אז אני אומר דברים. אני מסתכל על מקבי תל אביב, אני מסתכל בעיניים של השחקנים. אם אין זהבי, אין קבוצת כדורגל במכבי תל אביב, מה שקרה. יונתן משתפר, אין בעיה. פרץ... נכנס להילוך גבוה, אין בעיה. גוי גויגון. משחק חלוץ מרכזי, זהבי, עם כל זה שהוא ייתן עוד הפעם 20 שערים, אין חלוץ שני. אין חלוץ שני. לא אמירה נחרצת על מכבי תל אביב אבל... כבר עכשיו. עכשיו אני אומר דבר נוסף, מה שאמרתי בתוכנית שעברה. אם מכבי תל אביב לא תביא עוד חלוץ או שניים, ישראליות? לא יהיה לה מה לעשות. אם... תחשוב טוב, הקבוצה הזאת, אם זהבי מקבל מכה חלשה ברגל. מי החלוץ? בוא תגיד לי עכשיו שחקן אחד. קניקובסקי. החלוץ? יכול לשים גולים. אם. אה, הוא יהיה יותר טוב משנה שעבר. אז אל תגיד, אל תגיד את זה שאני לא אצטרך אוקיי. להגיד לך מילה קשה. אוקיי. לא, לא, לא. אני, אני מדבר, תשמע, אני שאני מדבר, אני מקצועי מדבר, אני לא פה אני באיזה הולך מביא. ימינה או שמאלה. מכבי תל אביב. אמרתי את זה בכל הדרך שלי. אם לא תביא שני חלוצים. יובנוביץ' קו קודם שעב. כל הלך ופריצה הלך, נשאר זהבי. זהבי הוא יעשה עשרים שערים. פנדלים, פאולים, גולים, הוא יעשה את העשרים. אבל איפה התוספות? מי? תן אני... לי מילים. רגע, יש סיכוי גדול שתורג'מן ייתנו לו את האשראי, אני לא יודע מתי, ייתנו לו את האשראי, ואני מקווה מאוד, אל תשכחו בן נוער לבוגרים. זה אחרת לגמרי, השמירות. איפה רובי, איפה רובי קין ב ב בכל הסיפור מבחינת ה... זה... רובי קין עוד, לא, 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 עוד לא, לא... לא הוכיח שמגיע לו בכלל לאמן מועדון כזה גדול. עוד לא הוכיח. הוא סך הכל היה עוזר, הוא לא אימן במועדונים. זה מאמן אפשר להגיד חדש. מהניילון. שרגע, אני לא יודע איך הוא התנהג בלחץ של הפסד. אתם לא מבינים שבהפסד, בלחץ, במועדונים כאלה, שפתאום מכבי חיפה בורחת בארבע נקודות, אני לא אומר בהרבה, בארבע נקודות, מתחיל להיות, הוא טוב, הוא לא טוב, הוא כן טוב. הוא בכלל ראוי שיר, הוא אתם סומכים רק אחד, אני לא מאמין שזהבי לא הופך את האדמה להביא שני חלוצים. את מי היית מביא? תן לי שם. אני, אני אין לי שמות. אבל זה גם שחקנים זרים. אני, אין לי שמות. הם, יש להם כסף, ויש שמות, והם שחררו שחקנים. ותביאו חזרה, יונתן זה תוספת נהדרת. אני אומר, כשיש חלוץ מרכזי שנותן הרבה גולים, אתה צריך לידו שבעה גולים. השחקן אה, הזה שבעה, שישה, חמישה, זה אליפות. עכשיו נדמה ירון שהם יצטרכו גם לחשוב על אולי שוער או שלא. מה אתה אומר? שנייה, אני רוצה לשאול את שיה. אתה רואה את אילון אלמוג ואת דן ביטון נותנים עונות טובות? הם יכולים לתת עונות טובה, אתה יודע מה? יש לך שמה... דורסים, אתם לא קולטים את זה. ח... יש שם את דין דוד, את פריצה, את סליחה, את פיירו. פריצה uh, פייר... לא עוצרים. לא, פיירו <laughs> אותו דבר. <laughs> לא, אתה ממש... משווה, רגע, משנה פיירו, רגע, פיירו, רגע. רגע. יש את... Uh... דין דוד, פיירו, פיירו, דיה סבא, דיה סבא, חזיזה, ש, ש, שרי, uh, אתה יודע מה? והביאו שם עוד איזה כמה... <laughs> רפאלוב. עכשיו, ביום לא טוב, יש להם מה למכור. ביום אחד שזהבי לא טוב, או זהבי נפצע, מה עושה מכבי תל אביב? מי יבוא פרץ? יונתן! אגב, ברחתם מהר מדי למכבי תל אביב, אני רוצה, רק במילה ברשותך, תחשבו טוב מה שאני אומר. על יאנג בויז, גם למאזינים ששומעים היום למשחק של מכבי חיפה במוקדמות ליגת האלופות, דיברת על הליגה של מכבי חיפה, אין פייט דעתך. נכון. יאנג בויז, תן לנו איזה... מכבי חיפה מסוגלת לנצח כל קבוצה, מסוגלת בטח ובטח את יאנג בויז שכל אחד אולי... רגע, יאנג בויז לא נמצאת בכושר שיא, היא נמצאת גם בבעיה, בבעיות קטנות, יכול להיות שזה יפריע להם, מכבי חיפה באה עם כל הכוח. מה יהיה? אני רוצה להגיד משהו, ההבדל שביטלו את השערי חוץ, פעם לנצח 1-0 במשחק הראשון היה תוצאה לא רעה בכלל. ולנצח שתיים אחת היה כאילו סבבה, עכשיו כבר אין הבדל ביניהם וגם תיקו, פעם היית עושה אחת אחת בחוץ או שתיים שתיים בחוץ וזו הייתה תוצאה נפלאה, ככה מכבי תל אביב עלו לאלופות כשהם שיחקו נגד באזל, גם קבוצה משוויץ. מה יהיה היום? פתוח, אני חושב שהיתרון של חיפה בקהל ובאווירה ובזה ששוויץ לא רגילים למזג אוויר הזה ייתן למכבי חיפה ניצחון בגול אחד אבל אני לא... אז uh, ממכבי חיפה ומכבי תל אביב אנחנו יורדים דרומה מילה לה, אחרונה, להצחות... מיל אחרונה אחרונה על מכבי תל אביב חבר שלי שהוא מכביסט מושבע, דניאל הוא היה במשחק של מכבי תל אביב ביום חמישי האחרון הוא חזר עם הפנים למטה הוא אמר אין לנו מה למכור, נראים גרוע, אילון אלמוג זה כבר לא יקרה, דן ביטון זה כנראה כבר לא יקרה חסר לנו שלושה-ארבעה שחקנים, קל-קל-קל, ואנחנו כבר בסוף אוגוסט. יהיה לנו מאוד מאוד אה, מעניין העונה אה, בקרב של הצהובים מול הירוקים, אבל נראה שבצלע השלישית, נראה שבצלע השלישית, האדומה, שאולי חשבו שדברים הולכים ומתקרבים ומסתדרים, באר שבע שיהיה, נראית לא מספיק טוב, לא מספיק מחוברת, ואני אפילו אשיב ואומר, לפני הסיפורים ספורי והכול, אם יניב ברדה, ודיברנו על זה לא מעט בתוכניות שלנו, הוא היום, לא אל ברדה, הסמל הגדול של הפועל באר שבע, הוא בחוץ. היו עוסקים בעניין המאמן הרבה מאוד. חבר'ה, אמרת דבר מרכזי. את ברדה הקהל אוהב, אבל כשמפסידים ולא עושים את מה שצריך ואין הצגות, בסופו של דבר, עם צער גדול, היא יצר... תצטרך י... להיפרד מברדה, מפני שגם מרוני לוי, אל תשכחו. מקום שני בלי שום הפסד. באמצע הסיבוב, בסוף הסיבוב הראשון, בלי הפסד, מקום שני, רוני לוי מצא את עצמו בחוץ בגלל שלא היה תצוגות, לא היה משחק. הסגל המחובר. יש שם הרבה, למנה הרבה בעיות, יש הרבה בעיות, ספורי עם כל הבלגן, עם כל הסיפור, אני לא יודע אם זה הסתדר, למרות שהוא חזר. יש שם עם אליקסון, שאני כמאמן כבר בבית, קראתי את זה. אמרתי, מה, איך הוא נפרד כל כך מהר, אפילו שיש לו תוכניות בראש. אם היה לו תוכניות בראש, למה בפגרה הוא לא עזב והלך? למה הוא התחיל את כל הסיפור הזה? זאת אומרת, הוא הרגיש שהעונה הולכת לאיבוד. הוא הרגיש, מה שהולך שם הדייסה בין השחקנים ובין... אה, רואים על ברדה, שהוא לא שקט במשחק, הוא הולך ובא ועצבני. זה לא ברדה האמיתי שאנחנו מכירים. ואני חושב שבאר שבע לא מתמודדת בכלל. באר שבע לקחה... לקחה... אליפויות עם זרים משוגעים. תחשוב שהזר הרביעי בקבוצה היה אובן. היום, אם היית מציע ליניב ברדה זר בסדר גודל של אובן, הוא היה מנשק לך את הכפות רגליים. אתה מבין מה אני אומר? אני לא יכול להגיד לך... אני לא יכול להגיד לך את השמות של הזרים של הפועל באר שבע. נכון, לתחילת העונה. אל תשכח. זאת אומרת, אף אחד לא השאיר חותם. אף אחד, אני לא אומר, וואו, אולי הוא יארגן גול. אני במקומם הייתי בודק איפה... אל תשכח סווה. שגם השחקנים שאמרת, נו? <laughs> שלקחו <laughs> את האליפות בבאר שבע. אל תשכח, <עלהם> אל תשכח אל <עלהם <עלהם> שמכבי חיפה, <עלהם> חיפה לא, היה, לא הייתה קיימת. עשר שנים לא הייתה קיימת מכבי חיפה. אוקיי, אבל מכבי תל אביב רצה איתה... ומכבי תל אביב... כמה שנים שהם היו בכלל לא בסיפור. אוקיי, אבל האליפות הראשונה של הפועל באר שבע כן הייתה נגד ערן זהבי, וכן הייתה נגד דור פרץ, וכן הייתה נגד קבוצות... כן, אבל מכבי חיפה לא הייתה. בסדר, היא בדיוק הייתה עסוקה בלשלם סכומים גדולים לרועי קיאט. הייתה עסוקה, שאין לך מתמודדת, אתה יכול להתמודד. אנחנו עוד נשוב עוד מעט טיפ שלנו, לטופס שלנו, שחם ורותח לקראת משחקי סוף השבוע בליגת האל עם כל ההמלצות, אבל קפיצה קטנה בפרק שלנו גם לכדורגל האירופי, ואנחנו עם מבט על הליגות הגדולות. נתחיל איתך, ירון. אנגליה שאתה כל כך אוהב. אוקיי, okay, אני אגיד... הכל הולך גם... בקלות למנצ'סטר סיטי, גם אחרי הזכייה הגדולה, בכל תואר אפשרי. מנצ'סטר סיטי. כן נחלשה, נכון, היא הביאה את קובצ'ביץ' במכירת חיסול של צ'לסי והיא הביאה את uh, גבריול ורדיול, כן קשה לי עם השמות האלה אבל א', דה ברויינה נפצע, ב', גרונקיאן עזב לברצלונה ובכל ו... זאת, שני משחקים, גרונ... שש נקודות, אוקיי, שש בו... נקודות אוקיי. וזה יביא לה את הביטחון חזרה קראת לו לא עוד פעם? גרונקיאן טוב, איך קוראים לו? גרונקיאן איך קוראים לו? מה? תמשיך. Uh, לא לשכוח שסיטי גם כן, אם היא לא בשיא, וזה בסדר, לקבוצה גדולה, okay. בדרך כלל לא טוב להיות בשיא. בתחילת העונה. בתחילת העונה. נכון. אז סיטי עם שני משחקים, עם שש נקודות, זה נותן לה את המחשבה שאנחנו הולכים לא שיש... לעשות עוד עונה ענקית. אנחנו רואים את מנצ'סטר יונייטד. ש, שפתאום, אתה יודע, בשני משחקים כבר הפסידה משחק, או עשתה ניצחון ותיקו. אני חושב שניוקסל יהיה קשה מאוד להוציא אותה מהטופ 4. זו קבוצה טובה, אני ראיתי אותם מפסידים לסיטי השבוע. קבוצה עיקשת, קשה לדחוף לגול, יש לה הרבה רעיונות, היא הביאה רכש מצוין ממילן תגיד את השם שלו? <laughs> רגע, רגע, מי מה... אה... אתה עושה חידון? לא, לא מונטרי, יש לו רגע, שם... רגע, רגע, לא, אני רוצה... עצרו רגע. עצרו אני... הכל. עצרו, עצרו הכל. הכל. אז לימדתי את ירון נועה איך אומרים גבר, רצחליה, נכון? כבר? לא, רץ -חליה. לא גבר, כבר. רצחלה הגיאורגי של נפולי. עכשיו נלמד אותו איך אומרים את השם הדי פשוט שמוכר לחובבי הכדורגל, הכדורגלן הגרמני, שעבר ממנצ'סטר סיטי לברצלונה. איך קראת לו? ממוצא טורקי גרונקיאן. גרונקיאן. אז איך נעשה את זה? אה... איך קוראים פלון לו? פלון? דו? אוקיי, אז התבלבלתי בין אה, גולקיאן לגולקדיאן, מה קרה? הכל בסדר, אל, ת, אל תשפוט אותי. זה למה כל... אנחנו כל כך אוהבים את הווינרים. איך קוראים? אה, איך, איך קוראים לשחקן ממילאן שחתם בניוקאסל? ממילן ש... כבר, כבר, כבר. תגיד, יכול להיות שארסנל קצת יכנס לעניינים? היה לי בראש החתמות שמילן עשו, ואנחנו נדבר... ארסנל יכולה להיכנס לעניינים. ארסנל, ארסנל, אז הייתה עונה נהדרת בעונה שעברת. ארסנל הביאה נקודות קשות מאוד ביום שני בערב מקריסטל פאלאס. הם היו בעשרה שחקנים מדקה 65. אגב, השחקן כמובן טונאלי הנהדר. טונאלי, שחקן מצוין. יש להם קבוצה, אבל ברמה. ארסנל הביאו את קאי אברץ והביאו את דקלן רייס. ארסנל, uh, העניין עם מנצ'סטר סיטי זה שאם אתה לא עושה 100 מ-100, אין לך מרווח טעות. הזכרתם? כשאתה רץ לאליפות נגד סיטי. וליברפול בשנים רגילות שסיטי לא ככה באחוזי נקודות כמו עם פפ הייתה לוקחת בשבע השנים האחרונות שלוש אליפויות. טוב, אז, אז את... את האנגליה אנחנו אה, אה, שמים רגע בצד ומדברים על איטליה. הזכרתם את אה, מילאן, העזיבה של אה, טונאלי ממילאן אינו אבל מילאן נכתימה הרבה מאוד שחקנים אה, אה, מצוינים, בין היתר צ'וקוויזה שהגיע מוויה ריאל, ובכלל נדמה שלליגה איטלקית שמשודרת כאן אצלנו בוואן, היא באמת ליגה מאוד מאוד מעניינת העונה, עם נפולי שרוצה אה, תואר אה, שני ברציפות. נראה שנפולי לא מוותרת. כן, נפולי, נפולי. בעצם השאירה, עם כל המעברים הגדולים שקרו הקיץ, היא השאירה בעצם שני הכוכבים הכי גדולים שלה, צריך לומר, את אוסימן וגם את וריאט סחליה, שדיברנו עליו קודם לכן, ולכן נפולי זה סיפור אדיר, אדיר, אדיר. קבוצה שבאמת עשתה אליפות היסטורית אחרי כל כך הרבה שנים, בא באה בעל הבית ומשאיר את מה, שני את הכוכבים רואה? הכי גדולים. אה, אתה איך ועידן, הוא הצליח לשמור? בעידן עזיבות של שחקנים מאוד מאוד גדולים, לסעוד ישיב, ואולי זה זמן טוב לומר אם אנחנו בפר איפה כולם בורחים לסעודיה, איפה וזה לא רק אה, אה, הפינציונרים, כמו שאומרים, זה ממש לא רק אם הפינציונרים. אם הייתה לי הצעה, הייתי נוסע לשם גם. <laughs> אולי <laughs> רונן, אולי רונן. יכול להבין אותם שהם אומרים, אני מניח. תגיד לי, יובנטוס, העונה מתעוררת? אני חושב שיובנטוס, עם הלגרי, נזכיר, אגב, גם את הלגרי ניסו לפתות להגיע, אתה היית גם רץ שיהיה פי חמש, שש. שמע, זה סכומים שאי אפשר לעמוד בהם. זה לא מדברים לך פי שתיים, פי שלוש. אז תשמע. מצים השחקנים פי חמש, פי שש, הם אומרים, אני אעשה שם שנתיים, ואחר כך אני גם יכול לחזור לאירופה. ואני מדבר על השחקנים שהם לא מבוגרים. מלינקוביצ' סביץ' שעבר מלאציו. כן, כן, מתחילים לקחת גם... נשיא הקריירה, כולם חזרו אחריו, ברוזוביץ <עבח> זה, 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 זה ש... מטורף, אגב, <עבח> לשאלתך על יובנטוס, היא לא עשתה איזשהו רכש מרשים, אבל בלחוביץ' נשאר, אגב, והיה מוחזר גם באנגליה, בלחוביץ' הסרבי הנהדר, <עבח> קיאז מקבל <עבח> מפתח, ובאיטליה הכל פתוח. אבל אנחנו נראה שם, נמשיך לראות את מילאן, אינטר, נראה אותם... לא, אבל שנייה, שנייה, מה ששמוליק אומר, וזה נכון, אם באנגליה אנשים מהמרים... בעיקר על סיטי, כי לוקחת אליפות בסוף אני השנה. גם עמר, אני גם אומר, אני גם אומר. נגיעות, של ארסנל, נגיד, צ'לסי וליברפול לא ייקחו, מנצ'סטר יונייטד לא ייקחו. בוא נגיד, ניו קאסה יש להם יותר סיכוי משלושת המועדונים שעכשיו הזכרתי. אני הזכר גם, הייטלקיט אולי הכי פתוחה היום באירופה. הייטלקיט יש בין חלק. וזה אחרי חד... הרבה מאוד שנים, שיובנטוס שלטה שם כמעט עשור, אבל <אז> אנחנו הולכים שלוש שנים אחורה, ואנחנו רואים את נפולי אלופה, מילאן אלופה, אינטר אלופה לא, פלוס לאציו, לא רק אוהדים של לאציו, גם אנשים לא קשורים ללאציו, מאמינים של לאציו יכולים לקחת. רומא של ג'וזמוריניו בתרחיש מסוים. אני לא רואה את רומא לא ככה, לא. אבל, אבל זה גם יובה, חלק. יובל, לאציו, אינטר, מילאן, נפולי, יכולות לקחת ביום נטוי, שיכול לרוץ. מילל, אנחנו רוצים גם להגיד משהו על הכדורגל הספרדי, שיש לנו כמובן גם, גם פודקאסטים כאן, של רן מדריד וברצלונה. רגע, ככה ההימור על, יוב... על איטליה על השנה. אלופה, אינטר. הביאו את uh, ארטנוביץ'. ארנאוטוביץ' מבולוניה, עם לאוטרו שמקבל קרדיט, אבל אני חושב שאינטר תלך רע, וזה מאוד הימור גם אילן, אז אתה חיזוק מרשים. ספרד, ברצלונה. אני מאמין אני מאמין שעם הזמן גם החיזוקים, והם ישלימו את המערך. שיהיה, תן לנו עופה ספרדית, ריאל מדריד הוא ברצלונה. תשמע, זה יהיה קשה מאוד. יש לי הרגשה שריאל מדריד תיקח בלינגאם, ל... ואנחנו שומעים מה קורה פה בפודקאסט של ריאל מדריד. פשוט בינגו. כן. <אנ> אני רוצה להגיד משהו. הרבה אנשים מדורטמונד, בואו נגיד את זה ככה, אחת הסיבות שמנצ'סטר יונייטד נראית כל כך חיוורת זה שג'ייסון סנצ'ו לא רוצה להגיד מסריח את השואלים, אבל מה לעומת זה, ג'וד בלינגאם שהגיע מדורטמונד הוא טוב. והמעבר מליגה גרמנית לליגה הספרדית הוא הרבה יותר קל ונינוח מהמעבר מליגה גרמנית לליגה אנגלית. יפה שאת <אנ�> השם של... אל <אנ> תיתנו <אנ> לאלנד <אנ> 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 הוא ל... היוצא מן הכלל שאינו מעיד על הכלל, אתה מבין מה אני אומר? הדבר הטוב הכ... בדבר הזה שלפחות אמרת את השם של בלינגהם טוב, ואת זה לקחת. תגיד לי, ריאל, ריאל, אה, M.B.P. יש סיכוי עוד שהוא יגיע? שמע, זה היה סגור, כולם דיברו על אחוזים של למעלה מ-90 אחוזים, דיברו כבר החתימו אותו, אה, אורי רייך שלנו כבר אה, נתן לזה 0-0 1 שלו נכון, תקנו אותי אם אני טועה. וזה זה, זה מטורף העניין הזה, העונה השנייה ברציפות שהוא עושה <FIFA> <Blektarino> אני חושב שבכל זאת פריז רנזרמן רוצה למכור אותו בכל מקרה. אני חושב שפריז לא יכולה, הרי פריז הביאו את ניימר, רמבאפה ומסי בשביל לעשות את הצילום הזה שבו אחד משלושתם יזכה במונדיאל ואז יהיה להם צילום של בין הטיפוחים שלהם, לוקח את המונדיאל. הם לא יכולים לתת לשלושתם ללכת באותו קיץ. גם אני... יש פה את עניין של... נגיד עכשיו בחינם... אני הולך עם אחיין שלי לקנות לו חולצת כדורגל של פריס סן ג'רמנט, של מי אני אקנה לו? ורדתי <אז>... גם הלך, אתה מבין? אין להם בן אדם מה לשים על החולצה. יפה. הלכנו לטופס שלנו, רבותיי, התגעגעתם, אהבתם, הנה הוא כאן ובגדול. טופס במאה, עם משחקי ליגת העל וגם משחקים מהכדורגל העולמי. אז אנחנו מתחילים. בני סכנין. הפועל תל אביב, ליגת העל, המשחק שלנו, שמחזור שמתחיל בסוף השבוע הקרוב, היחסים הם ניצחון של בני סכנין פי 2.75, תיקו פי 2.80. הפועל תל אביב עדיין אה, יחסית פבוריטית, אם תרצו, מבחינת הווינר, עם 2.20, אבל זה משחק קשה מאוד בחוץ, וראינו את הפועל תל אביב מגמגמת בגביע הטוטו, שיהיה. היא פייבוריטית אולי על הנייר, אבל בטח לא במגרש. סכנין בבית לא תרצה להפסיד בפתיחת העונה ואני הולך על איקס. אני גם הולך על איקס כי אני חושב שזו תוצאה לא רעה בשביל שתי הקבוצות. ככה אתה יודע לסחוב עוד מחזור, לראות מה קורה ברכש בחזרה מפציעות. בשביל סכנין זה סבבה לעשות תיקו עם הפועל תל אביב ובשביל הפועל תל אביב זה סבבה לעשות תיקו. זה אני לא אומר מחצית ואני לא אומר שערים, אני רק אומר שלדעתי 90 דקות איקס. פי 2.80 אם אכן המשחק הזה יסתיים ב-X. ואנחנו אה, עם הפועל באר שבע, שתפגוש את אה, הפועל אה, חדרה. הפועל באר שבע צריכה, זה לדעתי המשחק הזה הוא משחק שבא לה אה, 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 כלא מתנה, אבל כמפתח. דווקא... סייד יכול להוביל אפילו לפיטורים. אז, אה, אז הלכת עם זה באמת לעניין הזה, אבל, למקום הזה, אבל צריך לקחת בחשבון, הפועל באר שבע עם הצהרות שלה, אם היא מגיעה למחזור הראשון אה, ומנצחת, זה נותן שחץ, לה קצת... לחץ, גדול לחץ גדול מאוד, הקהל לא הפיתחון. מאמין בקבוצה, ואני הולך על זה איקס. איקס! ראיתי את חדרה עם הפועל של אביב, היא עשתה מלחמה, הקרבה, הכל, לא עם כדורגל גדול, אבל באר שבע היום אה, אי אפשר לקרוא את המצב שלה. 1.35 לניצחון של, של הפועל באר שבע, <כמו> שבע, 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 כמו שאמרנו קודם, פי ארבע ועשרה לאיקס, ו-15 לניצחון של חדרה. אני רציתי לשים איקס, אבל בגלל ששיהיה הולך על איקס, אני אלך על הפועל באר שבע, גול במחצית השנייה, אולי של סטויאנוב, אולי דקה שבעים ושתיים אל תפוס אותי במילה. לדעתי יהיה 0-0 מחצית, והפועל באר שבע איכשהו, אולי עם עבר, אולי איזה פנדל עם היד, משהו. גם ה... אנדר בגולים? אני לא צריך גולים, אני צריך איקס. הליגה צריכה את הפועל באר שבע חזקה. מכבי. כי אנחנו רוצים שיהיה מעניין. בבלומפיד, מכבי תל אביב תפגוש את מועדון ספורט אשדוד, 1.25 של ניצחון צהוב, פי 4.50 ל-X ופי 6.50 לניצחון של מועדון ספורט אשדוד, לפי... מכבי תל אביב גם צריכה לפתוח. כמה על X? ארבע חמישים. אני לוקח את האיקס, נכננתי לשים... אני אוהב, אתם מפתיעות. נכננתי לשים X על הפועל באר שבע, אני הולך X על מכבי תל אביב, אני חושב שמכבי יהיו חזק מאוד באירופה, הם רוצים לעבור את השלב הזה, והם יתחילו את העונה בליגה חצי כוח. כן? חוץ מזה, אשדוד מועדון קשה. כל שנה... זה בבלומפילד. אבל כל שנה, קודם כל, אשדוד תמיד עושה בלאגן למכבי תל אביב, גם בבלומפילד, גם באשדוד. ודבר שני, אשדוד כל שנה משחררים שחקנים ומביאים שחקנים מהנוער ומגדלים כשחקנים שימון, שחקנים. לא רואה סיכוי, אל שימון, תיפלו ננו. בפח, לא רואה סיכוי כזה, מכבי תל אביב מנצחת קל רן את אשדוד. לא יכול להיות סיטואציה שלא רן בן שמעון איננו טוב. בשביל להפתיע את מכבי תל אביב, אני הולך על מכבי. אני הולך על איקס. אחרי שלקחתי באמת, בהפתעה קטנה, את ברק. שתי קבוצות מעניינות במיוחד, פותחות עונה. אם זה פי ארבע זה לא הפתעה קטנה. שתי קבוצות פעולנות פותחות עונה, בית"ר ירושלים פוגשת את הפועל חיפה בטדי, 1.95 לניצחון ירושלמי, 3.05 ל-X ורוני לוי והפועל חיפה עם הרבה צרות משלהן, פי שלוש. תתחיל כבודו. אני לא מחסידיו השוטים של רוני לוי. מצד שני בית"ר נחלשה מאוד, לקחו לה את יון ניקולסקו ולקחו להם את אספריה. על פניו זה צועק איקס, על פניו זה צועק אנדר בגולים, אני הולך עם בית"ר ירושלים. למה אנדר בגולים? למה לא שלוש-שלוש? כי זה רוני לוי, שלוש? כי הוא לא מחויב לאוהדים. כי רוני לוי, לוי לא חייב כלום לאף אחד. רק לשמור את, את הכוח ה... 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 שלו מול יואב כץ. לי משחקים, אגב, משחקים של בית"ר ירושלים. אתה קאט. גדלת בשנות ה... אתה אוהבת... אתה אוהבת שנות התשעים. משחקים של בית"ר ירושלים והפועל חיפה, זה משחקים של שלוש-שלוש. של ראובן עטר. של uh, uh, כל הגולים האדירים. ברור. טוב. חרזי, היה משחקים מצוינים. נג'ואן גרייב, ולירון בסיס. ג'ובאני, דקה תשעים. תודה, ג'ובאני, אז אנדר בגולים. כי אז רוני לוי היה שחקן, והוא לא היה מאמן. שיהיה, נו. אני, משחק, זה משחק מאוד קשה, בית"ר עם הפועל חיפה. היה לי סוס ללכת איקס נוסף, אבל אני הולך על בית"ר ירושלים, אני משדר את המשחק שם. טדי. יפה. מתי המשחק? מה? באיזה שעה? יום שני. יום שני. בית"ר ירושלים פותחת עונה. ועוד משחק מרתק הפעם מספרד, אצלנו כאן בוואן, ווי הריאל פוגשת את ברסלונה. ויהריאל פי 3.10x3.15 וברסה 1.90 נזכיר בר, ברסה די גמגמה בשני המשחקים הראשונים סיימה בחטארפה ובמחזור הראשון ב-X ב-0.0 במחזור השני האחרון מול קאדיס התקשתה והשערים הגיעו רק לקראת סיום העימות מה שנקרא אולי לא צלבתם את ישו אבל הוצאתם לו את הנשמה זה היה המשחק של ברצלון האחרון תהיה הריאל קבוצה חזקה בטח בבית אני חושב שברצלונה חסר להם כוח אש אני חושב שהם ירו לשחרר גם את טראוה, גם את אוביאנג וגם את ממפיס. אין להם אנשים שישקינו את הכדור בתוך השאר. לא, אני מדבר על הקיץ הקודם, לא על הקיץ הזה. לדעתי איקס, איקס עם שערים, 1-1 או 2-2, זה התחושה שלי. אני בקטנה, ברצלונה 2. אני מאמין שלומדים מהמשחק שעבר, שלא ניצחו. אבל אני מסתכל על ברצלונה, אני לא רואה שם כוח אש. אני לא רואה שם אנשים ששמים גולים. אגב, לא... מי? אתה התכוונת לדנבלה, לא לטראורי. לא, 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 לא. אני התכוונתי לאדמה טראוי. שהיה שם, שם גדול כזה, גדול, שהיה מאנגליה. שהוא בריון, אחד השחקנים הכי גדולים. אבל הסיבה המשמעותית, דיברנו על טוב, זה... אני חושב שדמבלה, גריזמן וקוטיניו, זה הסיבה שברצלונה חלשה עכשיו. וברצלונה <שוחר> לא שוחר תעשה יותר מרבע גמר ליגת אלופות. אז שוחרר לפני שנתיים. היא כבר עומדת לירידה. טוב. אני לא אומר שהיא עומדת לירידה, אני אומר שאם אתה מסתכל שחקן-שחקן, פאונד פור פאונד, ריאל נגד ברסה, זה לא הכוחות השנה יהיה. תודה רבה. ולמשחק uh, uh, של uh, ריאל מדריד, שתפגוש בחוץ. אצל טביגו, שעם נקודה אחת משש אפשרויות, חידה בווינרים, בטופס שלנו. מי מאמן את סלטה ויגו? ירון. חידה ממאמן את סלטה ויגו? כן. גרסיה? מי? איזה גרסיה? לוי, יש מכבי תל אביב? אני לא יודע, אני שואל אותך. אני לא הייתי מביא לך סתם מאמן אם הוא לא מוכר. פאולו סוזה, פאולו סוזה. טוב, מי שמאמן את סלטה ויגו הוא כמובן ראפה בניטז, האגדי. ראפה שלנו. נכון, של ליברפול. כן, מאמן ענק, ובינתיים סלטה רק עם אחת משש, אבל ריאל מדריד נראה מצוין, שתיים משתיים. האם בסרט על רפה בניטז, פפר ריינה ישחק את התפקיד שלו? הם אותו פרצוף. ריאל מתקדם, ריאל מדריד, ריאל מדריד, דלג מול סלטה ויגו, שיהיה 1.55? תשמע, אני מדלג, כן. אני נתתי כבר חמישה נחושים, לא? כן, מדלג. מדלג. סלטה בחוץ. אני לא נוגע במשחק הזה. אז אני אלך, אל תביגו. בוא נגיד ככה, אם אני צריך... וריאל מדריד כמובן. אתה הולך... אני לא מכניס על הטופס שלי, אבל אני חושב שריאל תנצח. גם אני לא מכניס. אז אנחנו רוצים לעשות סבב מהיר על בחירת אלופה ישראלית. רבותיי, חברי הפאנל, זה פעם אחת בשנה, הכל מוקלד ואנחנו נעקוב אחריכם. שיהיה... נראה לי שאני יודע מה אתה הולך להגיד, אז אני רוצה לשמוע את ירון קודם. אני בשביל המתח, בשביל העניין. מקרים את החברים. תל... אני לוקח, מקבל את הכדור הזה, סופג את הכדור הזה בשביל הקבוצה, בשביל שיהיה מעניין, אני אומר מכבי תל אביב. כמובן שאני... כן, אבל אני חושב שמכבי תל אביב... אם... יונתן כהן לא יכול להיות גרוע כמו שהוא היה שנה שעברה. לא, כניקובקי, יהיה מצוין. קניקובסקי לא יהיה גרוע כמו שהוא היה שנה שעברה? גויגון יהיה הרבה יותר טוב משהוא היה שנה שעברה. ערן הוא לא חד. עד עכשיו, אני לא חושב גם שערן יהיה חד-פה. אז כמו למה? מה? אז אתה בא ואומר לי, מכבי תל אביב, למה רגע. אתה מצדיק את אם זה? אם אתה באמת מוריד קצת מזהבי, okay. מה שאני דווקא דחפתי את זה קדימה, מי, מי המפקיעים שלנו? Go שלמה. to guy? מ... הוא... אתה יודע מה זה אליפות? בוא נגיד... אולי עוד הם יחתימו. 60-70 שערים. יוני סטויאנוב הולך לתת עונה יותר טובה מאלון אלמוג, וכנראה גם יותר טובה מדן ביטון. מצד שני, אני כן חושב שדן ביטון צריך... באיזשהו שלב ייפתח לו, אתה יודע, איך אומרים, בהגה של המסיבות? ייפתח לו, ייפתח לו, באיפה שהוא מחזור 8, 9, 10, ייכנס. סיפורי פוגי. כן, האלופה שלך שיהיה. האלופה שלי, אם, אני חוזר על זה, ושיתפסו אותי במילה, אם מכבי תל אביב לא תביא שני שחקנים בחלק הקדמי... בקליבר של שיהיה פייגנבאו? אבל שי פיינג גולרים, פיינג גולרים, פיינג? גולרים לא, בשביל לשחרר את זהבי, שיבוא מאחור. מכל תנאה, נכון? מכל <מקום>, מקום. היום זהבי משחק, תשמע, אני שיחקתי את התפקיד. זהבי משחק בחוד, בשפיץ. 11 וזה לא מתאים לו. הוא הרבה יותר 9 מה11. הוא ה-9 היום, היום הוא 9 בפנים. שיעה, אבל עזוב, נגיד היא מביאה את שני השחקנים, מי אתה חושב שתהיה אלופה? אם היא לא... אם... בקבוצה הזאת של מכבי תל אביב, הזאת, מכבי חיפה. מכבי חיפה. כן. חד למה? וחלק. למה? יש לה את כל הכלים. לא יהיה טוב, יש להם עוד סדרה שלמה של שחקנים. היא מביאה גם עוד שחקן או שניים. היא יודעת שהיא הולכת גם לאלופות ולכל הסיפור הזה הגדול. חבר'ה, אי אפשר יהיה לעצור את מכבי חיפה, רק מכבי תל אביב, אם היא תביא את, את השחקנים האלה. בואו נראה, בואו נראה. איזה כיף לחזור, יאללה, איזה צחוק. איי, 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 שחררתם קיטור, שחררתם קיטור? Uh, יש עליי לחצים לתת את הטיפ שלי למחזור הקרוב ואני הולך uh, על הליגה האיטלקית נפולי תפגוש את uh, ססוולו uh, זה יקרה ביום ראשון ב-9.45 uh, שידור ישיר הקצנו uh, uh, ב-1.2 uh, איזה יום? ביום uh, ראשון, 9.45 אני הולך על נפולי יותר מגול נפולי נראית מצוין, היא פתחה את העונה טוב מאוד כדאי ללכת לטיפ הזה. או עם מסכה, או עם מסכה. ועוד לחץ של העורך, שאני אנפק אלופה. מי תהיה האלופה שלי? בגלל שאמרתם את שתי האופציות הבחירות, אז ככה... אז מה תגיד באר שבע? הוא אומר בית"ר. לא, אבל אם אני אומר באר שבע... אני לא מאמין שבאר שבע תיקח אליפות, אז אתם מאלצים אותי להגיד שבאר שבע. אני אלך דווקא עם מכבי תל אביב, לא בגלל... אני מסכים לגמרי מה שאמרת. אין בעיה, אל תתנצל, אין בעיה. לא, אני לא מתנצל, אני אסביר למה, אני אסביר למה, למה דווקא מכבי חיפה... אם זהבי נפגע, אין קבוצה. נכון, ואני חושב שמכבי תצליח להביא איזה שם... אם היא תביא, הסיפור שלי הוא אחר. אז אני אומר, זה מה שאני חושב, דבר ראשון. אתה נכנס כסף, נכנס כסף. דבר שני, אני מאוד... אפשר להעריך את מה שקורה עם מכבי חיפה ודגו עד עכשיו. אני לא בטוח, לא בטוח שלאורך זמן דגו יעמוד בלחץ ויק ואם הדברים שם קצת יסתפכו למכבי חיפה, אני רואה את מכבית תל אביב יכולה לקחת אליפות. בימים של גשם לא בטוח שמישהו יפתח לדגו מטריה. חבר'ה, משחק אחד מפריד בשביל נכון. שיעריכו את דגו בענק. אם הם מנצחים כן את יונג uh, בויז, הם uh, נכנסים uh, לבתים, נכון? אז הוא עושה את שלו, וזה יוביל את זה לאורך כל הליגה. הווינרים, אנחנו כמובן נתראה כאן גם בשבוע הבא, ואתם מוזמנים לעקוב אחרי כל הטיפים, כל הדעות, הכל אצלנו בעמוד הטיקטוק של הווינרים, ובכלל בפודקאסטים של וואן בכל רחבי הרשת. אתם עצמצו, הווינרים. פיני בנילי, להצטרף לפוד... לפודקאסט של הפועל תל אביב. יאללה, נהנינו מאוד, שיהיה כיף לראות אותך, כיף, כיף. לראות אותך, שמודיק.